בשבת בשבעה באוקטובר, חמישה מחבלים חמושים פרצו לתוך הבניין בסדרות בו מתגורר אילן פרץ, במטרה לטבוח בדיירים. היום אנו חושפים תיעודים חדשים ודרמטיים במיוחד מאותו בוקר, וחוזרים יחד עם אילן לרגעי הימה הקשים, בהם ראה את המחבלים במו עיניו. יום שבת בבוקר, בסביבות שעה 6:30. אני בחדר שלי ישן, אני שומע אזעקות, אני כבר מתורגל, אני קם, נכנס לממ"ד. חכה, דקה, שניים, שלוש, חמש דקות, 10 דקות, זה לא מפסיק. חבר שלי מתקשר אליי, אומר, יש לך מחבלים ליד הבית. אמרתי לו, אתה לא נורמלי. השכנים בוואטסאפ הודיעו שיש מחבלים בבניין, לא לפתוח דלתות. יצאתי עם אזעקה, אני יוצא לפה, אני מסתכל כאן, אני רואה את המחבלים מטיילים פה, כמו בפארק הירקון. שנתי, הבית שלהם. מטיילים, באים ככה. איך ידעת שזה מחבלים? היה להם סרט לבן על הראש. הם עשו את זה בכוונה שזהו אותם, שהם לא הרגו אחד את השני, כי היו פה כמה חוליות. כאן ניתן לראות את המחבלים מנסים לפרוץ לתוך הבניין, הדיירים מסתגרים בביתם וממתינים בחשש כבד לבאות. שעה כבר 7:30, המחבלים חודרים לבניין ומחפשים טרף. אני מתחיל לשמוע צרורות של יריות. לא היית מחבלים, נכנס לממד, אתה מחכה. מה אתה יכול לעשות? נועל מלמעלה, גם את הברך מלמעלה, גם את הדלת. אין לי נשק, לקחתי סכין. עוד משהו להגן על עצמי. המחבלים מתחילים לטפס במדרגות ואף לראות על אחת המרפסות. דיירים מרגישים שהסוף קרוב מתמיד. דיירים אומרים, אנחנו מתקשרים למשטרה, לא עונים לנו, לא עונים. ידענו שקפשו את התחנת משטרה. רק אחרי זה הבנו את זה. הם כתבו בוואטסאפ של הבניין, אם יש למישהו נשק, אף אחד לא ענה. אבל אחרי המלחמה אני מבטיח לך, לכולם אני אנש. הם נכנסו לפה מהראשונה, הם פרצו את הדלת, אני שומע את השבירה של הזכוכיות למטה, אתה שומע רעשים מוזרים, אתה שומע יריות. היה פה איזה שכן עם תושייה טובה, תק את המעליות, אבל הוא הדליק את האור, ניסה להפעיל את המעליות, הוא לא הצליח, זה המזל. פה כדור, כאן כדור, ונכנסו לבית של השכן כאן, שאימא שלו מבוגרת, אישה מבוגרת, הוא שומר שבת, הם עלו ברגל, היא לא הצליחה לעלות, היא עלתה לקומה שנייה או שלישית, הם התעייפו, היא התעייפה. הם נכנסו לחדר חשמל, סגרו עליהם את הדלת. עכשיו, בסרטון מראים, מחבל נכנס, הם שאלו שנכנסו לתוך הבית שלו, ישבו לו בתוך הבית, הוא סיפר לי, הם אכלו לו תפוחים שם, אכלו לו פירות, אתה רואה אותם, יוצא, נכנסים, טיילים, כמו בארפון. ואחרי זה יצא מפה, והם המשיכו הלאה. הם כנראה מיירו. הם פחדו שלא יבוא הצבא ויבוא משטרה ויחסלו אותם. הם ניסו להרוג כמה שיותר בני אדם בהזדמנות הזאת. לאחר כחצי שעה שדמתה לנצח, המחבלים עוזבים את המקום, הדיירים עדיין לא מעזים להציץ מהמרפסות. לקח המון זמן עד שהצבא הגיע, המשטרה הגיעה. אנחנו מחדל. כל אחד הסתגר בבית שלו, רק בשעות הלילה. פתאום אתה רואה פה חיילים, פה צבא, כל הבלגן הזה. ונשארנו בבית. לפחות או יום ראשון או יום שני, כולם קמו והלכו. יש להם ילדים קטנים בבית. משפחות, נשים. מה הם יעשו? שערו פה? הם נסו עם ליווי של משטרה ושל צבא. הוציאו אותם מחוץ לעיר. אני מציע למדינה, תתחילו לשחרר נשק. תנו לאזרחים נשק, שנוכל להגן על עצמנו. אם לכל האזרחים היה נשק, היו מצלים פה הרבה אנשים. למרות הקושי, לאילן פרץ יש מסר חד וברור לתושבים. היום אין מחבלים. תחזרו לשדרות, תתחילו לנהל את הכלכלה, תתחילו לעבוד. אנחנו לא צריכים לפחד מהם. שהם יברחו, לא אנחנו.